הווידאו הזה הוא וידאו. שבוידאו זה מה שעושים. זה וידאו. דן הוא בעצם הנכד שלי. אני בגיל 45 הבנתי שאם אני אחכה לבנות שלי אני אהיה סבא בגיל 70. עשיתי נכד לבד. שהמוהל אמר ושמו יתפרה בישראל, הוא פנה אליי, בלי להתבלבל יצא לי דן ראובן מקס, וגם יגע, זה משהו. אז עשינו ילד רביעי, למרות שהיו לנו כבר 3 בנות, ולקחנו צ'אנס. כשאריאלה הייתה בהיריון עם דן, אז אתה יודע, היא כבר לא הייתה בת 19 וחצי. אז היה האולטרסאונדיסט הזה בחיפה, שחייבים לנסוע אליו. חיפה! בדרך כלל מי שואל אותי, תגידי, כל האנשים פה זה לאולטרסאונד? כי הוא לא ידע שאנשים באים לחיפה. כן, אני לא הייתי בחיפה מאז 82. הוא שם לאריאלה כזה מין דבר על הבטן, בוא ניתור קוראים לזה. מסתכל ואומר לנו, לילד יש קלאבפוט. מה זה קלאבפוט? אז הוא אומר, הרגל שלו נראית כמו מקל של גולף. ואז אמרתי, בסדר, אז מה עושים עם זה? אז הוא אומר, לא, לא מה עושים. כדורגל, הילד לא ישחק. משחק כדורגל, וכדורסל, והוקי, וקצת כדוריד, וטניס. היינו בטיול סקי בקולורדו לפני איזה 2-3, ואני כבר עשיתי איזה 20-30 ימים בחיים שלי סנובורד, ודן בדיוק למד אז פעם ראשונה על הסנובורד. תוך שעתיים הוא כבר היה ברמה הרבה יותר גבוהה ממני. מזל שהוא הפסיק ועבר לסקי, כי אחרת כבר מזמן הוא היה קורע אותי. הוא ספורטאי מצוין. נורא כיף לשחק איתו כדורגל, לנסוע איתו באופניים, לשחק איתו כדורסל, וגם נורא כיף לדבר איתו על בנות. רוצה בנויות, רוצה עדנה, תלי בשלון, וגם את רונים בלבלון. כשדן היה קטן, אז היה לו קטע שהוא היה מחכה אותנו. שהיינו אומרות לו, אוי דן, איזה נעליים יפות, מאיפה יש לך את הנעליים האלה? הוא אומר, קניתי אותם אתמול במבצע, ומאיפה הסוודר שלך? אני מת עליו. ככה זה בנות בעיניו. אני חושבת שיש קשר בין זה שדן תמיד היה איתנו. תמיד היה לו מאוד קל לגשת לבנות. מגיל מאוד צעיר, כיתה ב' ג' הוא כבר היה מתקשר ומציע חברות. אז יום אחד הוא בא מספר לי שמישהי באה אליו, הוא היה אני חושבת בן 6, באה אליו ואמרה לו, דן, אני רוצה להיות חבר שלך, כי אתה קול ואתה חמוד. אבל קול אני מבין, אבל חמוד? מה, אני קור חתולים? ספרות לפעמים זה שאומרים לך בבית מהאינטרנט או מאיזה מישהו, הם ראו הגורכן באגמון,
ואז בסוף שבוע, אבא שלי ואני, אנחנו עושים פה לגמון. אחד מאיתנו לא מתעניין בציפורים, אחד לא ראה ציפורים. אני יודעת שהם עפים בשמיים. חיווה נחשים. איך קטע לחיווה נחשים? תראה. תקרא עליו טוב לפני שאתה זה קופץ. תראה את המקום שלו. איזה יופי. לא, זה לא חיווה נחשים, זה איתם. תסתכל, יש לו מקור ענק. אז מה זה יכול להיות אם זה לא חיווה? אני לא רואה שזה איתם. טוב, מה, אתה חכם על חלשים? זה באמת איזשהו תהליך של הפריה הדדית שנורא נורא יפה בין שניהם. אתה יודע מה אני חושב? אולי זה בכלל היה רחם מדברי. היי אבא, אתה מכיר עבודה מה עכשיו. כל הברכות ילוו אותך. באהבה שלי. יש עוד ברכה גדולה שבאה מן השמיים, וזה מסבא רובין לך, שגם ילווה אותך בכל מקום, איפה שתהיה. תמיד תלך קדימה ושלא תאבד תקווה, שתדע שלום וטוב, ושתמצא את האהבה. אח שלי הוא ילד מקסים, הוא בוגר, הוא חכם, הוא טוב לב, ואני אוהבת אותו. הוא יותר נורמלי מכולם פה במשפחה. נשאר חופשי, ושתוכל למצוא תועלת, גם במצבים קשים. כשהייתי בהיריון, אז הייתי אומרת לחיליק, כזה אני רוצה. כזה. כזה ילד. היינו בחופשה בחול, ואכלנו ארוחת ערב, ובירכנו את אבא וזה, ודן הלך הצידה ולקח מפית וכתב לאבא ברכה. ואז הוא חזר, והוא היה צוצי קטן כזה ונעמד מולנו, והקריא מהמפית שהוא כתב עליה. היה שם משפט אחד דרמטי במיוחד. הוא מקריא ככה בקול פואטי, ואז הוא אומר, ויש לי רק שאלה אחת. האם היה כיף יותר לפני שאני הגעתי? היה גם כיף לפני זה, אבל אין מה להשוות. אני מאחל לכל אחד חבר כמו דן. דן, היינו היום זוג סקנים לבד בבית. כן, ועכשיו אנחנו זוג סקנים עם דן. בכל דרך שתלך ושתדע להיסרק מול הגורל המתהפך. Have a good day, my friends. שיהיה לך טוב.